הנה מצב טוב עכשיו לרמת השרון, איזה גול! איזה שער! איזה גול מטורף! איזה שער משוגע! טיל! טיל בן יבשתי! וזה היה דוד דגו שכבש את השער כאן בתוך הדקה החמישית וסימן רמת השרון, הקבוצה שהגיעה מלוד, מאצטדיון בלוד, כאן עולה ליתרון על מכבי חיפה נצרת 1-0. מה זה הטירוף הזה? רגע, רגע, רגע! אוי, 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 רנסום כמעט כבש את השני. וואו, הבא אליי אמג'ד סולימן דווקא בקבוצה שנייה, אומר לי אתה הקמאה שלנו. וואו. עם סרט הקפטן, שחקן שיודע לכבוש, מסובב, והכדור הזה בחוץ. צרפתי. אוי, חטיפה עכשיו של רמת השרון. חגני, חגני, חגני! זה חג לחגני! הוא חוגג את ראש השנה! הוא אומר, הוא אומר, הוא אומר, מה הוא אומר? הוא אומר שנה טובה. 2-0, 2-0 לרמת השרון. בתם ונשלם סדר פסח, אנחנו מכים לראש השנה. 2-0 לרמת השרון, והניצחון הזה היה מוצדק. ניפגש בשבוע הבא במשחקי הליגה הלאומית. שלכם שי נובלמן וצוות שידור החוץ.